הצרות הכלכליות של יצחק תשובה הולכות ונערמות, ואיתן גובר החשש בשוק ההון מפני הסדר חוב בחברת דלק קידוחים. אבל ביום חמישי קיבלה החברה של תשובה בשורה טובה. מדינת ישראל החליטה להשתתף במאות מיליוני שקלים במימון של צינור הגז שישמש גם את תשובה ושותפיו להובלת גז מישראל למצרים. מישהו שאני מניחה שהוא מהצד של מקבלי ההחלטה מדליף את ההחלטה בעניין המימון של הצינור בשעת לילה מאוחרת ביום חמישי בערב. כלומר, זה כמעט לא נכנס לשום כלי תקשורת בשלב הזה שההחלטה יוצאת. בין אשקלון לאלריש מחבר צינור הגז לייצוא למצרים. אלא שהספק הצנרת לאשקלון לא מספיק, ולכן החליטה המדינה להשתתף בהקמת צינור גז ימי בקטע שבין אשדוד לאשקלון, והוא יאפשר את הגדלת ההספק. על פי ההחלטה, תשובה ושותפיו ישלמו רק 56.5% מהצינור, ואת השאר נשלם אנחנו. מדובר במימון בסך של 300 מיליון שקלים. זהו יום חג למשק האנרגיה ולמדינת ישראל. המדינה מסבירה את החלטתה להשתתף במימון בנימוקים הבאים. הצינור ישמש את המדינה להסבת תחנת הכוח באשקלון מפחם לגז. אספקת הגז תשמש תחנת כוח פרטית גדולה שעתידה לקום באשקלון. המדינה תקבל משותפויות הגז דמי הולכה של 2 מיליארד שקל בעשור הקרוב. גיבוי של המערכת למקרה חירום. הצינור הזה שהוחלט בסוף על ידי רשות הגז נועד לא רק לייצוא גז, הוא יספק אפשרויות הולכה נוספות ללקוחות נוספים בישראל, ועל כן הצינור במהותו הוא לא רק צינור לייצוא גז. התהיות על התנהלות המדינה בסיפור מתמקדות בגוף חצי אנונימי ששייך למשרד האנרגיה ושמו רשות הגז הטבעי. הרשות הזאת מתנהלת כבר חודשים ארוכים בניגוד לחוק, ללא שום נציגות של נציג ציבור. הם למעשה לא מפרסמים את הנתונים הכי קריטיים בהקשר הזה. כמה המדינה באמת הולכת להרוויח מהצינור? האם המדינה באמת צריכה את הצינור הזה בשביל חברת החשמל? מה הערכות של נתגז לגבי השימושים בצינור הזה? כלומר, הם לא מפרסמים שום נתון שסותר את הטענה שלא צריך את הצינור הזה בכלל, אלא מי שצריך אותו זה רק מונופול הגז. לאחר שהוגשה עתירה לבגץ, נזכרה הרשות להעלות לרשת פרוטוקולים מתומצתים של החלטותיה. וכך התגלה שבדצמבר 2019 התקיימה ישיבה שבה אמנם נציגי הציבור לא נכחו, אבל נציגי חברות הגז בהחלט נכחו. בסופו של דבר, מי שיזמו את הפנייה זה המונופול, שמעו אותם, את הציבור שמעו הרבה הרבה פחות. אילולא אנחנו גילינו את ההתנהלות הזאת די בדרך לא דרך, בכלל לא היינו יודעים שהדיאלוג הזה מתנהל. הדיון המקצועי בין הרגולטור לבין איגוד החברות הוא קריטי בפיתוח, וזה דיון שנעשה בעצם בכל מדינה מערבית על מנת שאפשר יהיה לפתח כאן משק אופטימלי. אז האם המדינה נתנה פה מתנה של מאות מיליוני שקלים לתשובה ושותפיו, או שהשתתפה בצורה לגיטימית בצינור שישמש גם אותה? את התשובה כנראה לא נדע בקרוב. בינתיים לא הייתה מזיקה קצת שקיפות בקבלת ההחלטות בנושא. ממשרד האנרגיה נמסר. הצינור המתוכנן צפוי לשדרג את רשת הולכת הגז הקיימת. הוא יגדיל את קיבולת השוק המקומי, ישמש צרכנים ישראלים, ישפר את איכות האוויר במדינה ויכניס מאות מיליוני שקלים למשק. המימון של הצינור על ידי המדינה הוא מימון ביניים, והוא יוחזר בעתיד מהכנסות מהייצוא. מועצת הגז פועלת על פי חוק, היא ביצעה שימוע, שקלה והטמיעה את הערות הציבור.